אחי, שים לי ארגז של אוטיטיון. אבל ליאור, ארגז. תחפשי אותי, אני זה שלבשתי חיוך להעיר את הלילות כשעוד היה לי חשוך. לא חיפשתי בחורות, אני לא זקוק לשידוך. אז תתחילי להבין, אני לא תקוע בהפוך. כל הלילה מסיבות, אני לא מצליח לישון. יש מצב אני יוצא ולא חוזר עד ראשון. יש 200 בקבוקים, אני שתיתי המון, המון, המון. בסה זה דופק לי את הלב, אני מרגיש את הבום, הבום, הבום. אני מרגיש אותו דופק את הבום, בום, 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 בום.